0% מאמץ. ובו זמנית להצליח להשיג גם את שתי המטרות ההפוכות. אתה אומר, אני רוצה להצליח להיות האיש הכי עשיר בעולם, ובו זמנית גם אני רוצה להצליח להיות ההומלס הכי מאושר בעולם. כי אתה יודע, אם אתה אומר, אני האיש הכי מאושר בעולם, אתה יודע מה לא הצלחתי בחיים? לא הצלחתי להיות מאושר בלי כסף. אז תחליט, איזה הצלחה אתה רוצה בחיים? להיות מאושר בלי כסף או להיות מאושר עם כסף? שתיהם זה הצלחה, נכון או לא? כי אתה לא יכול להגיד רק זה, זה חמם הצלחה השנייה. אבל אני אגיד, השקיע, הצליח להיות, להרוויח הרבה כסף, נגיד, ומאושר וטוב לו. הוא אומר, אבל עדיין משהו חסר לי, כי עוד לא מימשתי את היכולת להיות מאושר בלי כסף. מה עם זה? עכשיו, אם הוא יהיה מאושר בלי כסף, הוא אומר, רגע, אבל מה עם היכולת שלי להרוויח כסף? מה עם זה? את זה לא מימשתי. לכן, אבל אתה בצורה, אתה בסוף צריך להחליט פה או פה. זאת אומרת, אני מאושר בארץ, ואם אני אהיה בחול, ואם אני אהיה בכלא, ואם אני אהיה מחוץ לכלא, ואם אני אהיה כמלך, ואם אני אהיה כאבן. מה שבסוף אתה רוצה זה להיות המושלם בהכל. ולמה אתה רוצה להיות המושלם בהכל? כי זה מושלם. אז מושלם לא שואלים למה, הוא מושלם. יש דבר אחד שלא שואלים עליו למה. כשהוא מושלם לא שואלים למה. זה מושלם ורוצים אותו, כי אם זה מושלם, זאת אומרת, כי אם תגיע לזה, אתה תפסיק לחפש. אם תשים לב מה עומד מאחורי כל הרצונות שלך, אתה רוצה את המקסימום בעיקרון. את המקסימום, ועד שלא תגיע למקסימום, אתה לא תהיה מסופק. גם אם ייתנו לך, זה לא, רוצה יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב. מה עושים אומר רצון, אין יותר? מה הבעיה? שאתה רוצה מקסימום בשני הפכים עוד. אתה רוצה את המחשב הכי מהיר שהוא לא יצטרך להתאמץ ושהוא לא יצרוך חשמל בכלל. ושאתה רוצה שגם לא תהיה שום בעיה שהוא יצטרך לפתור. ובו זמנית, אז איך נדע שהוא מהיר? אז שגם תהיה בעיה שהוא יצטרך לפתור ושגם לא תהיה בעיה. אם אני אביא לך מחשב שהוא פותר את כל הבעיות בשנייה, אז זה לאט, נכון? אנחנו רוצים שהוא יפתור את הבעיות בפחות משנייה. אבל אם אני אביא לך מחשב שהוא פותר לך את כל הבעיות, מה האידיאלי? שלפני שתדע שיש בעיה שהוא יפתור אותה. אבל אם אני אומר לך, תקשיב, קח את זה, שים בבית, זה פותר לך את הבעיות לפני שתדע שהם נוצרו. אתה אחרי שבוע תזרוק את זה, אתה נגיד, מה זה נותן לי? זה לא פתר לי כלום. אז זה לא פתר לי כלום, זה פתר לך את הבעיות לפני שהם נוצרו. אז מה אתה אומר? לא, כדי שאני אעריך אותו, אני צריך לדעת איזה בעיות הוא פתר. אבל אם אתה יודע איזה בעיות הוא פתר, תגיד, אני לא מעריך אותך, מה לא יכולתי לפתור את זה קודם? לכן לא משנה מה הביאו לך, יש בזה חיסרון, זה הרעיון. זה הגדרה של משוגע, לא? זה הגדרה של אדם חכם מאוד, שמחפש תמיד השלמות. ומה הדבר שלא חסר? מה לא חסר? רק אם תצליח לחשוב שתי מחשבות הפוכות בראש, רק אז... אתה מצליח להבין מה אומר, אתה מבין שמה שאני מדבר פה זה כאילו על מה שקורה מאחורי הרצונות להצליח. זוגיות, כאילו יש מאחורי זה, יש עוד עולם, עוד, יש מאחורי כאילו סורס קוד של המערכת, שם יש בכלל אינטרסים אחרים. יש את מה שאת האפליקציה עושה, יש מאחורי היכולת שזה בכלל תוכנה שהיא בכלל עושה משהו אחר, זה רק כדי תוכנת ריגול, ובכלל כי היא מסווה איזה משהו דרך משהו שעושה משהו אחר. זה קיים דרך אגב. נכון. השאלה מה יש מאחורה, מה האינטרס של התוכניתן? הוא שפתח, הוא שבנה את המערכת, מה האינטרס שלו? מה הראשון שעשה את ה-0-1 הראשון, מה הוא רצה? על זה מדברים פה. טוב, הבנו את זה? כן. שאתה אומר דבר על פוחו, אבל זה גם חסר את הדבר לעצמו, בלי פוח שלו. נכון. יפה, ולכן עכשיו הבנת שאפילו להגיד שדבר מפוחו זה אחד, גם בזה יש חיסרון, כי זה לא כל דבר בפני עצמו ונפרד. לכן צריך, לכן השלם זה גם רק משהו וגם רק ההפך. השלם הוא מחוץ לשכל. השלם הוא לא הגיוני, כי אם נגדיר אותו אז הוא לא שלם, כי אין לו את ההפך שלו. צריך נפטרים מהעניין. זה שאלה אחרת. מה, איך נפטרים מהרצון לתחרותיות? כן, כי נגיד יש לך אנשים תמיד רוצים להתקדם. על ידי שהם, על ידי שרצים יותר מהר. על ידי שרצים יותר מהר. אם אתה רוצה להיפטר מהרצון לתחרותיות, פשוט תרוץ הכי מהר שאתה יכול, עד שתגיע לסוף. אני אומר לך, תראה, פרקטית, אם אתה רציני ברצינות,
ואתה שואל ברצינות, איך אני נפטר מהרצון שלי להתקדם כל הזמן? תשובה, שב עם עצמך, תבדוק למה אני רוצה להתקדם, מה עומד מאחורה, תשיג אותו צם. אז הגעתי לתשובה כאן, תחרותי ורוצה כאילו לא יודע לשלוט בכולם. יפה, אז קודם כל, קודם כל, קודם כל, את המילה לא יודע, אתה שומעת מהלקסיקון, אין, ואני לא יודע. לא, לא, יודע. אני תחרותי כי, בדיוק למה, לא, לא יודע זה. אתה רוצה לשלוט בכולם? תבדוק מה האמת, האם אתה שולט, למה אתה רוצה לשלוט בכולם? זאת השאלה, בוא נתקעתי. אתה רוצה לשלוט בכולם? צריך לברוח. כאילו, תשמע, כמו ביל גייטס כזה. ביל גייטס שולט בכולם? לא, אבל יותר מזה. הוא בעצמו הוא לא מצליח לשלוט. כוח, כוח עצמה. באת למקום הנכון. הייתי רוצה להיות נשיא ארצות הברית באיזה שום צעד. זה נגיד משהו, מה שדיברת, כאילו, 100% ואז לא מצליח. אתה חושב שלנשיא ארצות הברית אין שאיפות? נשיא ארצות הברית, אתה יודע כמה כל בוקר הוא מדוכא מזה שהנשיא רוסיה ונשיא סין עושים לו ככה אצבע בעין? הוא אומר, אני רוצה אותו, לא תעשה, הפוך. מה תעשה? גם הוא לא בטופ העולם. הוא אומר, אני רוצה את אלוהים, אני צריך, רק אלוהים יכול לפתור את הבעיה. אתה חושב שאלוהים מרוצה? גם הוא יש לו את הבעד שלו. גם ביל גייטס לא מרוצה. כן, אבל... אז מה התשובה? בשביל זה אתה צריך להיות אלוהים. תקשיב. אני לא צוחק איתך, להיות אלוהים זה מטאפורה. אבל האמת האמיתית היא ששלמות, שאתה פעם אחת אם הוא רוצה ב-100% מהחיים, זה רק שתהיה אלוהים. מה זאת אומרת שתהיה אלוהים? הכוונה שתבין מה זה אלוהים ואז תהיה אלוהים. אם תבין מה זה אלוהים, נהיית אלוהים. אבל איך אתה יוצא מהשלב הזה? מה זה אלוהים? הדבר שמחיה את כל המציאות. אם תבין איך המציאות הזו, אם תבין איך עובד הרצונות, איך עובד המציאות, איך עובד משהו אחד עד הסוף, אם פעם אחת תראה מאיפה הכל מתחיל, פעם אחת תראה כאילו מאיפה משהו בא, אבל בדיוק מאיפה הוא בא, מהראשון שלו, אתה בעצם הבנת מה זה אלוהים, ונגמר לך המשחק. הוא התחיל לך משחק חדש. איך אתה ממשיך מהשלב הזה של אני רוצה להתחשבת את עצמך למה על דברים? אבל תשים לב שעכשיו עברנו נושא. דיברנו על תחרותיות. נכון. אתה מגיע לתחרותיות, להתחשבת את עצמך, אבל למה? תאמין שאתה בתחרותיות גם עם עצמך לצורך. גם אם היית במדבר, היית בתחרותיות. איך? במדבר? אתה רוצה להיות יותר טוב תמיד. מול עצמך. נגיד לדוגמה, נגיד שאתה צד משהו, אז אתה בתחרותיות עם מי שאתה חושב שאתה יכול להיות. אתה אומר, לא, אני רוצה לצוד אותו יותר מהר. אני רוצה לצוד יותר גדול, אני רוצה לצוד יותר חזק. כן, אבל... גם תחרותיות, זה תחרותיות. יש תחרותיות שלך מול מישהו אחר, יש תחרותיות...